שלום לדותן קבק, מנהל תאגיד מחזור לסוללות, ושלום אבי צדקה. שלום יפעת. שלום לשניכם. קודם אליך, אבי, בוא נחזור רגע לרגע הזה שאתה מגלה שהכל עולה בלהבות. אני באותו ערב יצאתי, לבלות, השארתי את הקורקינט בתאינה. חזרתי בסביבות השעה 3 בלילה, ואני רואה כבר עוד בדרך פתאום אש, ואני אומר לעצמי בדרך, רק שזה לא מגיע מהדירה שלי, אני רואה שכנים שמתאגדים ליד הבית, והם אומרים לי שמחבי האש בדרך, הם מבחינתם כבר מנסים מחוץ לבית לרסס מים לכיוון לתוך הבית, וזה לא, כמובן שזה לא, עזר, רק בדיעבד הבנו שזה רק מחמיר את המצב. בנס לא הייתי בבית באותו יום, כי הייתי ביציאה. אנחנו יכולים לראות על המסך את התמונות של הבית שלך, או מה שנשאר ממנו. וואו, הכל פשוט התקלה שם, הכל התקלה, זאת אש שפשוט לא, מים לא עזרו לכבות אותם. יש פה באמת נזק עצום, גם כספי וגם כמובן נפשי. והכל הוא כתוצאה מקורקינט. הכל כתוצאה, נכון, הכל מתוצאה מקורקינט, קורקינט שנקנה בסך הכל לפני שנתיים, זה לא באמת משהו שהרבה שנים היה פעיל. גם באותו זמן שקניתי, כמובן שלא הייתה איזושהי הדרכה על כן להשאיר במתן, לא להשאיר במתן. אז באותו עניין נמצא איתנו גם המומחה לסוללות ליטיום, שלום לך דותן. שלום יפעת. באילו מכשירים חשמליים אפשר למצוא את הסוללה הזאת? דיברנו על קורקינט, זה היה במקרה של אבי. אנחנו בעידן נייד, אנחנו, הכל עובר לכיוון הסוללות ליטיום, החל מהטלפון הסלולרי ועד המכונית שאינה באמצעות סוללת ליטיום. לכן זה עוטף אותנו ונמצא סביבנו כמעט בכל המכשירים שאנחנו נמצאים בבית שלנו. טלפונים ניידים, תחשבו על זה, שובי אבק, מכוניות, קורקינטים, אופניים חשמליים ועוד ועוד. אבל למה זה קורה? או איך נדע שזה לא יקרה גם אצלנו, במכשירים שלנו? שאלה נהדרת. אנחנו למעשה מסוף שנה שעברה התחלנו לפרוס ברשויות המקומיות, אצל המשווקים שרוצים בכך, עמדות ייעודיות לאיסוף של סוללות ליטיום. כמו שאנחנו רואים בתמונות, החביות האדומות, אלה עמדות שונות מאיסוף סוללות רגילות, מכיוון שהן יכולות להכיל אש במידה שתפרוץ, הם ממקמים אותם במקום שאם אש תיפרץ, אז יהיה אפשר להכיל אותה. מאוד קשה לכבות ליטיום. כשליטיום מתחיל להישרף, מאוד מאוד קשה לכבות אותו, ולכן חלק מהמנגנון... איך נדע שצריך בכלל להיפטר מהליטיום? שאין לנו חומר נפץ בבית בעצם. תראי, ליטיום כליטיום כסוללה, כל עוד לא נוגעים ולא משחקים איתה ולא מנסים לשפר אותה, לשדרג אותה או קונים אותה מיד שנייה, היא לא מזיקה. הבעיה מתחילה כשהסוללה נופלת, כשאנחנו מנסים לחסוך בהוצאות וקונים סוללות שטופלו. שם מתחילה הבעיה. ליטיום מתחיל להישרף ולהתלקח כשהוא בא במגע עם מלאכות, עם אוויר, עם מים. כל עוד לא עושים את זה, אז הסכנה דרמטית פוחתת. משפט סיכום שלך, אבי. תראה, מדובר בנושא שהוא סכנת נפשות ממש, ואני מקווה שנגיע באמת לכמה שיותר אנשים שידעו לגבי הסכנה הזאת, שידעו כמובן להתרחק ממנה ולהימנע, כמו שדותן אומר. כן. הלוואי. אני רוצה לפנות לציבור, להפנות אותו למוקד 106 או לאתר של תאגיד מאי, שם אנחנו פורסים ומפרטים היכן ניתן למחזר סוללות ליטיום. כנסו לאתר של תאגיד מאי, תמצאו את המידע, או 106. תודה רבה לשניכם על המידע החשוב הזה. תודה רבה. תודה רבה, יפעת.